אז הוא שמע את זה למישהו אחר, אז הסיפור היה לפניו. סתם, אני לא יודע מה הסיפור. אמרנו שאפשר... בגלל שזה לא משנה, לכן שגם תגיד לי מי סיפר את זה. טוב, בכל מקרה... לא, אבל האגו הוא תח... הגנב הזה הוא באמת תחמן. תחמן, פתאום אתה אומר, מה הוא עושה עכשיו? הוא מגלגל אחריות על הגנב, הגנב תחמן. הוא לא אומר אני טיפש, הוא אומר גנב תחמן. מי? אתה. לא, הוא לא יכול להגיד אני הטיפש, הוא אומר לא, הוא תחמן. לא, אני... תגיד אני טיפש. כשאני דיברתי על הגנב, אני דיברתי על האני שלי בכלל, על האגו שלי, על זה שבא ומספר לי, הנה עכשיו האגו שלי, האגו שלי. לא אגיד אני הטיפש שמקשיב לאגו שלי, אגיד האגו שלי הוא לא בסדר. אבל אם אין יותר נפרדות, אז זה לא משנה מה בן אדם עושה. נכון, אז? לא, אני רק רוצה לבדל. אז את לא הבנת אותי, זה בנושא אחר. כי מבחינתך, את אומרת אין נפרדות, זה, להגיד אין נפרדות זה גם נפרדות, זה להגיד אין יותר נפרדות. אין נפרדות, זה כוונה אין הבדל בין אחדות לנפרדות. זה משהו אחר. אם לא היה משמעות לשום דבר, לא הייתי מדבר איתך. לא הייתי מדבר איתך עכשיו, בעיקרון יש משמעות ואין משמעות בו זמנית. אני עדיין מחפש משמעות, ומה אנחנו עושים עכשיו? מנסים למצוא את המשמעות של העניין עם החמאס. נכון? אנחנו לא הולכים למשמעות כללית, כי אז לא יהיה משמעות לחמאס, ספציפי. ואנחנו, לא, ואנחנו כן מחפשים משמעות, אבל זה רק אחרי שאני מבין שזה אחד. אז אתה עכשיו יכול לחפש משמעות כמה שאתה רוצה, אבל זה אחרי שכבר הבנת שזה לא משנה. אנחנו כרגע מחפשים משמעות, ממש כרגע, מנסים למצוא מה המשמעות של התהליך, מה המשמעות של זה, מה המשמעות של שם. טוב, תנו עוד תובנות על הנושא. על ה... תנו עוד תובנות. מהבין הישראלי לפלסטיני. קחו תהליך כלשהו, נגיד על המערכת, בוא נגיד לדבר על המערכת, בוא נגיד סתם לדבר על המערכת. דבר על הרצח של ג'וליאט חומרה, ג'וליאן... לא, אני רוצה לנושא הזה. בוא נאמר שנייה על המערכת, מה? הסברה הישראלית בנושא... אוקיי, דברי, דברי. היא אף פעם לא תעבוד לפי זה. בגלל שאני לא משוכנע בעצמי שאני צודק, אז אני לא יכול להסביר לעולם שאני צודק, כי אני לא עומד מאחורי הטיעונים של עצמי. בוויינט לאחרונה הייתה כתבה, שסתם ששאלו כמה אנשים התקשרו לשאול אותי מה אני חושב, על הישראלים פלסטינים, מה אני מציע. נכון, אתה פרסמת את זה, נכון. בכל מקרה, וזה, וכולם הביאו כל מיני עצות, ואני הבאתי את ההצעה הבסיסית, קודם כל תחליט מה אתה רוצה. אם אתה עוד לא סגור על עצמך, אם אתה בסדר או לא בסדר, הרי בתוכך עוד לא החלטת, אפילו בתוך המדינה שלך עוד לא החלטת אם הערבים שווה זכויות לך או לא. לא, אתה עם עצמך עוד לא הסתדרת, אז מה אתה מצפה שמישהו יבין אותך? נכון. כי אתה כל הזמן מסרים סותרים, ראש הממשלה שלך אומר משהו אחד, שר חוץ אומר משהו אחר, זה אומר משהו אחר. אתה עם עצמך עוד לא החלטת מה אתה רוצה לעשות, אז למה אתה מצפה כאילו, כאילו, אתה אומר כאילו תנו לי כפות, זה המשמעות בעצם, זה כאילו פסיכי, משוגע, ברח הבית משוגעים, במקרה נתנו לו מדינה, קוראים לזה מדינת ישראל, עכשיו תרביץ לו. כשראש הממשלה שלך, כשראש הממשלה אומר משהו אחד, שר הביטחון ושר החוץ אומר משהו הפוך, מאותו הבמה. הוא מסיים, הוא אומר, עומד, אומר, הוא אומר, הוא טיפש. הוא אומר, לא, זה לא אני אמרתי, זה הוא אמר. כאילו, הוא אומר, תהיה חברה שמשפוגעים, תהיה לו ממש. רגע, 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 מה הנמשל? תסביר את הנמשל. לא, אני הייתי בראש כל ראש. אז אני אסביר את הנמשל, מה הנמשל? אולי זה, אני אומרת, זה קשור לרצונות שלי, שאני אומרת, יודעת מה אני רוצה. כאילו רצון אחד שלי לוקח אותי לשם, רצון אחד לוקח אותי לשם. פעם אחת אני רוצה להבין את עצמי, פעם אחת לא אין לי כוח להבין את עצמי, פעם אחת אין לי לנוח, פעם אחת לא, אני לא רוצה לנוח, פעם אחת טוב, עכשיו אני עד הסוף, לא, אני לא עד הסוף. אז אפשר לעשות שלום, לא, אני לא אצליח לעשות שלום, אני כן אצליח, טוב, מעכשיו נלחם, לא, לא נלחם. חוסר עמוד שדרה כזה, כאילו. עכשיו, את אחד הדברים הכי מדהימים בעולם, זה איך יש נפרדות. עכשיו, איך זה מלובש? זה מלובש באיך אנשים מאמינים, אם מישהו עדיין מאמין, למה שראש הממשלה אומר. נגיד ראש הממשלה אומר, אם רק יראו איזה רקטה אחת, אנחנו... זה. כאילו, אני אומר, מי מאמין? כאילו, הוא מאמין שהוא אומר את זה? כאילו, מי מאמין לזה? לא, אבל יש כאלה שמאמינים, אל תזלזלו, יש כאלה שמאמינים. הוא אומר, כן, הנה, הוא אמר. אבל עכשיו, תסבירו לי מה החיובי בזה. תסתכלו, יש כאן תהליך שכאילו ראש הממשלה משקר, משקר, איך הכל התחיל? איך הכל התחיל? הרי כשיצאו מרצועת עזה, היה, לא זוכר אם זה היה אהוד ברק, אם בתור שר ביטחון או בתור ראש הממשלה, הוא אמר, אם רק טיפול פצצת מרגמה אחת. ואז הוא אמר, אם רק טיפול אחת וחצי.
אם רק יפלו שתיים, אם רק יפלו שלוש, אם רק יפגע במישהו, אם רק יפגע בשלושה אנשים, אם רק יהיה הרוג, אם רק יהיו שלושה הרוגים, אם זה רק ילדים, אם זה רק ילדים, אם זה רק ילדים גדולים, רק ילדים קטנים, וכן הלאה וכן הלאה. לא, אבל... אבל הוא מכסה את המשמעות של עצמו, כי אתם מרחים באמת שלו, הוא מבזבז. הוא לא נותן, אין משמעות למה שהוא אומר, כן, אבל אני רוצה ש... זה ההיבט החיובי. אוקיי, מה ההיבט החיובי? רגע, אז קודם כל לא, אבל בואי נקצין את זה לשלילי, ואני אסביר מה חיובי. אז לכאורה, אין כבר יותר משמעות לאמירה שלך, אבל בכל זאת מאמינים לו. איפה... אז רגע, קודם כל בואי נסביר את הנמשל בנגטיבי. איפה זה האדם עצמו? איפה האדם עצמו משקר את עצמו באותו רמת אבסורד ומאמין לעצמו? כל איך שאני אומרת, זה איך שאני אומרת, זה היה להיות אחרונה שלי. אה, נכון, גם אני. הסיגר. היום אני מסיג, טוב. אוקיי. הפעם זה באמת האחרונה, באמת. כאילו, אם אתה רוצה להפסיק, תפסיק עכשיו, אבל אני צריך את האחרון. כן. אם אתה רוצה להפסיק לעשן, אז עכשיו תפסיק. לא, אחרי הסיגר לעזוב, אז אתה לא רוצה להפסיק. אז אתה לא תפסיק גם אחר כך. וגם אני מוכל עם הדיאטה, לא, ממחר אני אסיגר. אותו רעיון, כן, אבל יש עוד משהו בקטע של הפתרונות. אתה אומר, כאילו, מה קורה לבן אדם? אדם רע לו? הוא אומר, טוב, עכשיו אני פותר את זה. אז הוא זה, והוא עוד פעם עוזב את העניין. ואז עוד פעם רע לו, אומר, טוב, תראה, זה לא מספיק. ואז הוא אומר, מה פתאום רע לי? ואז הוא מתחיל לעשות איזה מלחמה, ואז הוא מתרגל, אומר, טוב, זה לא משנה, נו, אז יורים עליי קצת, אז קצת דיכאון, קצת זה, בסדר, לא בעיה. ואז הוא עוד פעם כזה רגוע, ואז עכשיו בא לו דיכאון עוד יותר גדול. אומר, לא, עכשיו אני לא יכול לשרוד עם כזה דיכאון, עכשיו אני פותח מלחמה. ואז איכשהו מרדימים אותו. לא, תראה, זה לא כל כך גרוע, יש לך, החוזק שלך זה הספיגה, זה אחד המסרים, אחד המסרים הכי חזקים אומר, החוזק שלך זה הספיגה, שאתה יכול לספוג. ובוא, אני, יש לי נכון, אני יכול לספוג. למרות שיש בזה דברים חיוביים שידעו לכם, אומר, אני יכול לספוג וכו' וכו', וכך אתה מרדים את עצמך, ואתה מאמין לעצמך, כי אתה לא החלטת את הפעם אחת, אולי לי, איפה הקו האדום? פה, על הפרינציפ, ברית אני אחסל אותך, איפה הקו האדום? אצל הרוסים לדוגמה, אם אתה רק תזיז טילים לכיוון שלהם, הם יפתחו עליכם את החבחה, רק כי אתה כנה, רק כי עוזר סתם ימינה, ירו עליך על הרחק, רק כי כיוונת את הכנה ימינה, פה יש לך כבר מוכן לך זה, כבר יורים עליך, אתה אומר, לא, תראה, זה לא משנה, זה... אגב, הדבר הזה... שנייה, אני רוצה לתת עוד הקבלה. יש פה עוד הקבלה, הקטע שבן אדם מאמין לעצמו שמחר יהיה טוב. זה עוד הקבלה, כי כל הרעיון אומר, תראה, בסדר, אנחנו נעשה ככה ויהיה טוב, ואתה כבר יודע שזה אף פעם לא עובד לך. כאילו מה, אתה לא קלטת שכל פעם שאתה עושה משהו זה לא עוזר? כאילו אתה יודע, מה, לא, אתה מה, נולדת שלשום? הרי אלף פעם ניסית לשנות, ובכל זאת זה לא עזר. אז אתה נותן... תתרכז. מה המהות של חוסר האמון במערכת, שאתה אומר הוא כבר הבטיח 300 פעם שהוא יטפל בבעיה, והוא לא טיפל בה. למה שאני אמין לו עכשיו? זה המהות של חוסר האמון, אבל זה גם האדם עצמו. הרי שהיית בגיל 10, או הייתה לך בעיה, אמרת, טוב, אני אקנה את הצעצוע הזה לטובי, כי אני תבריתי שהוא לא טוב. ואז אמרת, טוב, תראה, אני אקנה את הצעצוע יותר גדול, אם אני קונה אותו, הכל טוב. זה תולי במשהו מצליח, לא? נכון, אבל הקטע הוא זה, איך אתה עדיין ממשיך להאמין לעצמך? זאת השאלה המעניינת. מה גורם לך להמשיך להאמין לעצמך, שאם רק אני אשיג אותו, יהיה לי טוב? אבל כשאתה רואה, אתה אומר, כאילו מה, הם כל כך טיפשים שמאמינים, לא רואה אלף פעם מה כמו שהוא יעשה והוא לא עשה. אבל אתה מאמין לעצמך, גם אתה אלף פעם כבר אמרת, אני עכשיו חייב להיות מאושר, טוב, אז אני אעשה, אם אני זה, אני אהיה מאושר. אבל אתה עדיין מאמין לעצמך. ועכשיו תסבירו לי מה חיובי בזה. איפה החיובי שבדבר דבר? שאתה רואה את הרמאות איפה, שאתה... לא, איפה החיובי בכך שאתה מאמין לו? כי תתרכזו. תתרכזו. אני איך המדינה? אתה תלחוד פה, לא? תתרכזי שנייה, חכי. מה שהסברנו עד עכשיו, זה את ההיגיון, למה לא להאמין לראש הממשלה. למה? הוא כבר אלף פעם אמר ולא עשה. הוא בכל יומיים מעלה את הרף האדום שלו, אומר, אם יהיה לי צרה כזאת, אני אתמודד. אז זו, בשביל צרה כזאת קטנה, אני בא לסבול קצת. הוא אומר, בסדר, אם אני אהיה בדיכאון גדול, אני אתמודד. בשביל דיכאון קטן, אני יכול לספוג את זה. אני בספיגה, עורף חזק וכו' וכו'. בעצם הסברנו למה לא להאמין לו. אבל יש
אבל בכל זאת יש כאלה שמאמינים בו. מה זה אומר? שיש שכל חיובי, למה כן להאמין בו? כן. יפה. עכשיו השאלה היא, זה איפה השכל החיובי כן להאמין בו? איפה כל אחד ואחד יכול לקחת לעצמו את השכל החיובי כן להאמין לראש הממשלה? מאוד פשוט. מה זה מייצג? כי יש בתוכך משהו, כי מה, למה הם מאמינים לו? הם רוצים להאמין שראש הממשלה הוא לא אחד שמשקר להם פרצוף. כן, אבל זה דופק אותם כל פעם. אז אני מתאים אותו לממשלה. תחזי, עכשיו אני עושה לך תהפוך. לא, זה למה הוא רוצה שיאמין או לא. אז שיפלו את הממשלה, מה הבעיה? אז יהיה ראש הממשלה אחר. מה הבעיה? אני אומר למה, יש שיקול למה כן צריך להאמין לראש הממשלה. למרות שבהיגיון אל תאמין לו, אוקיי? בנפרדות שלנו אל תאמין לו. למה לכן להאמין לו? הוא פעם אחת לא עמד מאחורי המילה שלו, למה שתאמין לו? אבל אף על פי כן יש שכל להאמין לו. מה השכל? השכל פשוט. מה האינטרס? מה השיקול שאומר לא להאמין לו? השיקול שאומר לא להאמין לו זה, תראה, הוא דפק אותך כל כך הרבה פעמים, למה אתה מאמין לו? כל פעם דופקים אותך, הוא אומר, אני אגן עליך, ממשיכים לדפוק אותך. אז הוא קונה לך עוד, במקום, הרי מספיק שאתה תטיל שם 3 פצצות, תפסיקו לזה, אבל לא, אני אתן לך עוד כיפת ברזל, ועוד כיפת ברזל, ונגיד כיפת ברזל, ומאיפה זה כיפת ברזל? זה גם הכסף שלך. הוא מחלך תעבוד בבוקר, ותממן עכשיו 200 מיליון דולר בשביל הכיפת ברזל הזאת. אבל למה צריך לממן את זה? זרוק לו פצצה לראש, ואני יכול לנוח. למה אני צריך עכשיו מהכנסה שלי לממן כיפת ברזל? כאילו, מה זה החלמאות הזאת? אבל זאת אומרת, הוא גורם לי נזק, הוא גורם לי נזק, למה שאני אמין לו? אבל יש שכל שאומר שתאמין לו בכל זאת. אני חושבת שלא להאמין לו זה ניסיון העבר, ולהאמין לו זה תקוות העתיד. מה זה, איפה, אני, תתרכזו שנייה. אנחנו פה, אני אסביר את זה עוד פעם כדי שיותר ברור. אנחנו פה הסברנו למה לא להאמין לו. יש אנשים שם שמאמינים לו. הוא, נגיד, מאמין לעצמו, אוקיי? נניח. עכשיו, השאלה היא, זה איפה כל אחד ואחד פה בחיים שלו, יש תהליך שבו הוא לא מאמין לראש הממשלה שבתוכו, ואיפה הוא כן צריך להאמין לראש הממשלה שבתוכו, למרות שהוא פגע בו ולא נתן לו ולא זה ולא זה, אף על פי כן תאמין לו. אני. תסביר. תסביר את השאלה כזו. אתה שואל בעצם, שמישהו אומר לך, לדוגמה, אני מספר לך שקר, לדוגמה, ראש הממשלה שאומר לך, שבעצם הוא אומר לך שאי אפשר. הוא אומר לך בעצם שאי אפשר. בעצם מנסה לסבן אותך. לסבן אותך. כן, כן, אוקיי. ו... רגע, לא, תסביר את השאלה קודם. מה אנחנו שואלים? כי אתה כבר הולך לתשובה. נכון אמרתי, תסביר את השאלה. זה הכל ברח לי. מה השאלה? השאלה היא... אם זה... אנחנו יודעים כל הזמן שמרמים אותנו, או אנחנו מרמים את עצמנו, מה התועלת או ההגנה?